לא חושבת שאפשר ככה לתמצת את זה בכמה משפטים, אבל הייתה אדם עם הנשמה הכי גדולה שיש. היא הייתה אימא שבעשר אצבעות גידלה אותנו הכי טוב שיש, ונלחמה שנקבל הכל מכל וכל. אני זוכרת שהייתה תמיד מדברת איתנו ומסבירה לנו ומלמדת אותנו. היא לא הייתה כופה את הדעה שלה עלינו. הייתה מסבירה לנו ואומרת, אני הייתי נוהגת כך וכך. תחליטו מה שאתם רוצים לעשות. ותמיד היינו בוחרים בדבר הכי נכון, שמה שהיא הייתה עושה. היא תמיד לימדה אותנו שצריך להסתכל לחצי הכוס המלאה. גם אם עכשיו יש איזושהי סיטואציה שהיא הכי גרועה שיש, נפלנו, קרה משהו. היא אמרה, סליחה, זאת אומרת, אם הגענו למצב שזאת הסיטואציה וזה המצב, זה א' מעט השם, וב' יש פה משהו אחר שצריך להוציא. תמיד. כל התחלת העבודה שלי הייתה קשורה בדליה. ב-1993 הגעתי כעוזר הפקה צעיר, נכנסתי למנהלת המחלקה דאז, רלי בורקו, ולאחר שיחה היא אמרה לי, כלאחר כבוד אני שמה אותך בחדר עם דליה, היא תחנוך אותך. ולא ידעתי מי זו דליה, ונכנסתי, ראיתי בחורה קצוצת שיער, פצצת אנרגיה, תזזיתית, משהו שכאילו לא הייתי מסוגל אפילו להכיל אותו אז, 20 שנה אחורה, ויותר מ-20, ולרגע כאילו הייתי בשוק. אמרתי, וואו, יש פה מישהי שעולם ומלואו, בו זמנית מדברת, מפיקה, צוחקת ומאשנת. בשבילי היא הייתה משהו שהוא מהווה באמת דוגמה למסירות, דוגמה לחריצות, דוגמה לאנושיות, ודליה בעצם גילמה את התקופה ההירואית הטובה של הטלוויזיה הישראלית. על החריצות שלה אין מה לדבר. זה דבר מופלא. ההתרשמות שלי היא שהיא הייתה אהובה על כל עובדי הטלוויזיה, בגלל המעורבות שלה, בגלל הרצון שלה תמיד לעזור. היא הייתה מאוד מאוד מסורה, לא רק לעבודה, לתפקיד שהייתה צריכה לבצע, אלא גם לאנשים. שהייתה מתעניינת בך, שהייתה שואלת מה קורה איתך, בזהירות הייתה שואלת גם על המשפחה. אישה שהקרינה רק טוב, כאילו כל הזמן, אתה מבינה, אם זה לאנשים, אם זה לילדים, אם זה... כל הזמן רצת להשפיע טוב, רצת להשפיע נתינה, וגם רואים את זה, וגם מסתכלים גם לפי איך שהיא נפטרה, ברגע שהיא כאילו הרגישה שהיא כבר לא יכולה, נגיד, לתת מעצמה, היא הרגישה לא, שהיא לא, לא יכולה לתרום, כאילו לתת מעצמה, כאילו עכשיו היא מתחילה להיות חולה, היא מתחילה לזה, קיפלה ציוד וזהו, נעלמה. כאילו זה, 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 זה מה שהייתה בדיוק, היא הייתה 100% נתינה. אם זה בילדות שלנו, שהיא ויתרה כל כך הרבה ויתורים, כאילו שבן אדם רגיל שומע את זה, זה לא יעלה בדעת שאימא שהתגרשה, ולוקחת ילדים, ובקושי מקבל את הגירושין, את הדמי גירושין. היא ויתרה על מזונות. היא ויתרה על מזונות, רק בשביל שיהיה לנו טוב, שיהיה לנו כאילו, שאבא שלי מסכן, זיכרונו לברכה, גם היה בן אדם לא הכי בריא 100%, אז היא רצתה לשחרר אותנו מכל הנושא הזה. היא לקחה את עצמה לבד, את הקורת עצמה בעבודה, סגרה לעצמה איזה חדרון קטנצ'י כזה. היא מיטה מיוחדת, היא סגרה פינת אוכל. פינת אוכל, היא ישנה בפינת אוכל. סתם מיטה מיוחדת, כי לא היה... מיטה ושידה, ושלכל אחד מהילדים יהיה חדר שלו חברים, שיבואו לו חדר חברים. כאילו, אני מספר את זה, לי זה נראה מובן מאליו, אבל אנשים ששומעים את הדברים האלה, הם לא בכלל לא מבינים על מה מדובר. כאילו, זה נתינה שהיא לא יכלה גם לנהל, גם היא לא יכלה לנהל עוד זוגיות. כאילו, בגלל שהיא נסגרה לאיזה חדר קטן כזה, אז היא בעצם היא ויתרה לזוגיות, היא הלכה כל כולה לגדל אותנו. היא גמרה איתנו, התחילה לטפל בסבתא שלי. אין מקום שהיא לא הייתה מגיעה אליו, ולא מרגישים את החיוך שלה, את מי שהיא, את הרע שהיא הייתה עושה מסביב. כולם מבחינתה היו שווים, שווים. היא ניגשת למוסך, אבאלה, נשמה, בוא. זה לא נתפס. אפילו בבדיקה, כביכול, המאוד קשה שהיינו איתה,
שזה כבר רואים שזה בדיקה לא שגרתית, משהו עם כימו, משהו עם דברים כאלה, אז היה שם עובד ערבי שהיה צריך לטפל בה. היא ישר נכנסת, אחה בובלה, מה נשמע חביבי, איך היה לך היום? את עכשיו מובלת לאיזה... על ערס דווי, היא סבלה. כסא גלגלים, את כבר די, ככה את כבר פחות או יותר מבינה לאן הרוח נושבת. לא משנה מה, ישר בא, כובשת אותו בחיוך, זה היה אמת. התנהגה לנו כמו סוג של אימא, זאת אומרת שיהיה לך גם את הכוס קפה ותירגע ומרגיע. מה שלמדתי ממנה זה אולי להכיל את האחרים, כלומר, היא ידעה לתפוס אותי באוזן רגע לפני ההתפרצות ולנסות להציג לי גם את הצד השני ולקבל פרופורציות על הדברים, בעיקר פרופורציות אני חושב, על מה לכעוס ומה לא לכעוס. אשת מקצוע מהדרגה הראשונה, זאת אומרת, כשאני הייתי צריך להקים צוות להפקה, השם הראשון שהייתי רוצה לצרף לצוות שלי זו דליה, דליה מונטיליו. הפקת טלוויזיה יש בה הרבה מאוד מתחים. זה אנשי צוות שעובדים, ואתה תלוי בהם, והם תלויים בך. והיא הייתה ביכולת שלה להוריד את המתחים בהומור ובצחוק, שזה היה ממש כובש את כולנו. היה כיף לעבוד איתה, לאורך שנים. כיף גדול. תראי, דליה מוסד במקום הזה. אי אפשר להגדיר אותה אחרת. בן אדם שלא ניתן להצירה, ואני לא, במובן החיובי כמובן, לא ניתן להצירה. כשהיא עשתה משהו, היא עשתה את זה עד הסוף, מהר, ותמיד הקדימה את הזמן של כולנו. זאת אומרת, אנחנו התחלנו והיא הייתה כבר הרבה הרבה לפנינו. עשיתי איתה כמה מהשידורים היותר גדולים כאן בערוץ הזה, החל מהתקופה שסעדת הגיעה לארץ, אי שם, בשנות ה-70, שהיא הייתה עוזרת הפקה, ואני הייתי מפיק מתחיל, ועבדנו ביחד, והיא הצילה אותי בפעם אחרי פעם אחרי פעם. אני הייתי בוסר וחסר ניסיון, והיא הייתה עם כל הניסיון, עם כל היכולת, ועבדה איתי ועזרה. היא קיבלה אותי באהבה, בחיבה, נתנה לי ביטחון עצמי. אני מדברת איתכם על היום הראשון לעבודה שלי במסגרת ההפקה. היא הייתה כמו אמא שלי. אני התייתמתי מגיל מאוד צעיר, ומאימא, והיא ממש הייתה כמו אימא. כל בעיה שהייתה לי, הייתי מתקשרת אליה. רק לשמוע את הקול שלה, ואת העידוד שלה, ואת הצחוק שלה. זה היה מרים אותי למעלה, ממש, היא נתנה לי הרבה כוחות. והיא לימדה אותי דבר אחד בחיים, לקחת הכל בפרופורציה, לסלוח לכולם, לא לשפוט אנשים, תמיד תסתכלי על הצד החיובי של הבן אדם. בזכויות האלה שיש לה כאן בעולם הזה, נפתחו לה שם השערים בלי כל כך הרבה פרוטקציות, עם הנתינה שלה והעזרה שלה לזולת. והנה אנחנו כמעט בעוד כחודש עובדים בטלוויזיה ברשות השידור, כמו בכל שנה כמעט עושים שבת או שתיים בצפת, עיר מאוד רוחנית. נעשה את השבת הזו בעוד כחודש, לעילוי נשמתה, נצא לקברי צדיקים, שדליה הייתה נוהגת לבוא ולפקוד את הקברים יחד איתנו ולהתפלל, ולא רק על עצמה. דליה, תמיד בנסיעות שלנו לקברי צדיקים, הייתה נוהגת לספר סיפורי ניסים שקרו לה, קרו לבני המשפחה שלה. והייתה מעודדת אחרים גם כן לספר, כי ברגע שמספרים נס, אז מגיעים עוד ניסים. ותמיד דגלה בנושא של חשיבה חיובית ולחשוב טוב על האחר, גם אם הוא פגע בך. וזה היה אצלה משהו מהלב, צעק, לעזור, לעזור, לעזור. היינו נוהגים לנסוע קבוצה מסוימת מרשות השידור מערוץ אחד לקברי צדיקים פעם, פעמיים בשנה. ואין דבר כזה שדליה הייתה מוותרת לי. את באה. אמרת, דליה, אני לא יכולה, כן. אין דבר כזה, את עוזבת הכל ובאה. ובאחת הנסיעות שלנו, היו כמה חבר'ה שדווקא לא מהערוץ שלנו, שהצטרפו לטיול והם לא יכלו לממן את זה, להשתתף בהוצאה של הטיול. והיא דיברה איתי ואמרה לי, מה דעת איך שנממן את החבר'ה האלה? אמרתי לה, בשמחה, בכיף. כאילו, מאיפה זה בא לך? אני אומרת לעצמי לפעמים. את לא מכירה את האנשים. אנשים זרים עלו לאוטובוס, הצטרפו אלינו לטיול הזה. כן, היא רוצה לעזור להם. אני הייתי בגולני, כאילו גדוד 12, אז היינו יושבים בכל מיני, נגיד בבקעה, היינו יושבים בלבנון. היא הייתה מגיעה פעם בשבועיים, שלוש, הייתה מגיעה בשבת, עם אוכל והכל. זה היה ממש נועל במחלקה שלנו, שהייתי אומר להם, אמא שלי מגיעה, הם לא היו נכנסים לחדר אוכל.
מהחובה שלנו היינו צריכים להיכנס לחדר אוכל, סיימנו ואנחנו יוצאים. הם היו נכנסים, תואמים איזה משהו רק בשביל החובה, יוצאים החוצה, מחכים לאמא שלי. מביאה אסירים, 30 איש, 40 איש, כל הזמן חיפשה איך להועיל ולהטיב איתנו, כל הזמן. חסדים שלה? אין. אתם לא יודעים, היא פשוט עזרה לאנשים במעלה אדומים, תדעו לכם. היא לקחה להם אוכל ושתייה, אנשים שהיו ממש נזקקים. יש לי שתי נהגים שעובדים תחתיי, שאני שולח אותם לעשות העברות של כל מיני דברים. יש בחור בשם יעקב סלמה, שהוא פעם אחת הגיע אליה, למעלה אדומים. הוא הגיע אחרי יום מסחרר, שהוא שמע שאמא שנפטרה, אשתו אומרת לי, הוא בכה. עכשיו הוא מתקשר אליי אחרי זה יומיים, אומר לי, תשמע, אני מגיע לנחם אותך, אני לא מאמין, אני לא... אמרתי לו, יעקב, מה אתה לא מאמין? מאיפה אתה, כאילו, מאיפה אתה מכיר אותה בכלל? היית אצלה פעם אחת. הוא אומר, אתה יודע מה זה? שכל היום אתה מסתובב בכל מיני מקומות, בנקים, משכנתאות, אתה הולך בו. הוא אומר לי, הגעתי בשבע בערב, גמור. ישיבה אותי, תאכל עוגיות, תשתה קפה, תיקח לדרך, אני עושה לך סלסלה של פירות. הוא אומר לי, תשמע, היא לא נתנה לי ללכת עד שאני לא זורח בחזרה. בוקר טוב, כבוד ראש העיר, חג עצמאות שמח. מה מסמל עבורך יום העצמאות? שלום גברתי, מה שלומך? אני רוצה לראיין אותך לכבוד החג. בוקר טוב המפקד, מה אתה עושה? דליה התחילה להתנדב פה לפני 4 שנים, וממש מהרגע הראשון שהיא הגיעה לפה, ממש הרגשנו שקיבלנו איזשהו משהו מאוד מאוד מיוחד, כי היא לא באה לעשות את העבודה שלה וללכת, לתרום את התרומה שלה וללכת, היא ממש עושה איזושהי השפעה אחרת לגמרי, באווירה, בצחוקים, בכיף. ממש מעין איזה סבתא כזאת שהגיעה ודואגת לכל דבר, וכל פעם באה עם איזה עוגיות במתנה לילדה, ומספרת את הסיפורים ועושה איתנו צחוקים, משהו באמת בלתי רגיל. היה לנו סיפור עם מכבי תל אביב, שהם הגיעו למעלה אדומים, וככה מאוד חששנו, יתנו לנו, לא יתנו לנו. אמרנו, יאללה, נשלח את דליה. אנחנו בטלוויזיה הקהילתית של מעלה אדומים, במס החינוך. לא שומע, אני... אנחנו מהטלוויזיה הקהילתית של מעלה אדומים. במה זכינו שאנחנו פה, שאתם אצלנו היום? קודם כל כיף לנו להיות פה. אז כאחת שעבדה 40 שנה בטלוויזיה הישראלית, ועשתה איתכם הכל, אתה מבחינתי האיש והגדה. וואו, קודם כל מחמיא מאוד. ואני לא רואים אותי אולי במצבה שאני מסמיק, אבל תודה, זה מחמיא מאוד. ראיתי בה את המורה הגדולה. עם הניסיון הגדול שלה, תמיד איך להחזיק את המצלמה, איך לדבר ומה לשאול, והיא הייתה בשבילי אוניברסיטה. נו. אז אתה שומע אותי? אני אין לי אוזניות. אוזניות שם, אני אמר שלהם. אבל אתה רואה סאונד? ועבור לי שאני עושה ברדק. יום אחד היא פשוט התייצבה פה ברדיו, והיא אמרה לי, אני רוצה לשדר. אז אמרתי, מעולה. עשינו תוכנית בוקר, אני מאוד אשמח שתחי את זה עלייך. ומיד, מיד, מיד קיבלנו פידבקים ולייקים, ואנשים מאוד מאוד אהבו את הצורת שידור שלה, כי היא הייתה לוקחת נושא מסוים, והייתה עושה מזה היסטוריה וסיפור ובהומור, כמו שדליה ידעה לעשות. היא נותנת הרגשה לאנשים מסביבה, שמוכנים הכל לעשות, כל מה שהיא אומרת עושים, פשוט מאוד אין דבר כזה. אפילו אנשים כאלה שלא רוצים להתראיין וזה, כשהיא מדברת אליהם, הגישה שלה אליהם, כבר הם נפתחים. היא יודעת איך לגשת לאנשים. קניתם מתנות לכבוד החג? בטוח שכן. אתם גומרים לקרוא את כל ההגדה או מדלגים? יכול להיות שנדלג קצת. הייתה לה השפעה כל כך אדירה, שבאמת... אנשים מעטים, אני חושבת, זוכים להשאיר כזה חותם בעולם הזה. דליה, כל כך אי אפשר לדבר איתה עליה כבן אדם שאיננו. תמיד נוכחת, גם כשהיא לא נוכחת. תמיד מלאה באנרגיות, בעשייה, בחיוך גדול, מספרת בכזו אהבה תמיד על הנכדים שלה, על הילדים שלה. איבדנו אשת תקשורת מעולה, ובעיקר איבדנו חברה טובה, וההפסד הוא כולו שלנו.
אתה גם סבתא שאין דברים כאלו. כן. אין. הילדים שלי, היא הייתה הכל בשבילהם. היא הייתה מורה, היא הייתה פסיכולוגית, היא הייתה סבתא, היא הייתה אימא, היא הייתה אבא, מייעצת, מסבירה, מחנכת, מחנכת בנועם, באהבה. אבא לנסיך שלי, היא הייתה נותנת לכל אחד מקום ותחושה שהוא מלך העולם. ככה היא גידלה אותנו, שאין דבר שלא נצליח לעשות, שאין פסגה שלא נצליח לכבוש, שאין יעד שלא נצליח להשיג, שאנחנו הכי טובים שיש, ואתה תצליח לעשות הכל בכוחות עצמך, כי אתה כזה, כי אתה מסוגל. היה לה הרבה אמונה. המון. המון. המון אמונה. המון, המון. היינו מגיעים בערב והיינו יושבים על המיטה הקטנה שלה. אין דבר כזה, כל ההתרכזות הייתה, אם זה במהלך היום, אז במטבח הקטן, ואם זה בשעות הערב, היינו יוצאים עם חברים, גם אם הייתי סתם אצל חברה, יושבים אצלה על המיטה, ואין דבר כזה שלא משתפים מה היה, מה קרה, מי היינו, אין חיה כזאת. זה חובה, זה דבר חובה שחייב להיות השיחות עם הילדים, ולשבת איתם, ולהעניק לכל ילד וילד את הזמן שלו, ואת ה... את התשומת לב. זה דבר מאוד מאוד חשוב שהיה אצלה. גדלנו בהמון כן, בהמון טוב, בהמון אושר, בהמון שמחה, בהמון חוויות. היא ידעה לשים את הכסף הנכון לא בצד ובחיים. לא חסכה מאיתנו כלום. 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 ועוד דבר מאוד מאוד חזק שהיה אצלה, היא לא הייתה חייבת שקל לבן אדם. אוי, לא הייתה... אל תהיו חייבים לאיש דבר. אין. לא לישון בלילה, להחזיר. למדנו ממנה את זה על הבשר שלנו, כי ממש... אל תקחו מאף אחד. וזה הכל הגדולה שלה, שהיא הייתה נקרעת ועובדת מאוד קשה בשביל שלנו להחסר, כאילו, זאת אומרת, זה היה משהו מדהים. אני מוכן ממש לחפש, אפילו בסורית מגדלת, אדם אחד שכועס עליה או שונא אותה. אין דבר כזה. אין מציאות כזאת, כאילו, אני בחיים שלו נתקלתי, מתור ילד. כאילו, אף פעם לא ראיתי את אמא שלי רבה עם מישהי, אף פעם לא ראיתי מתווכח רעת. היא חסרה לי באופן מטורף, כאילו ריק וחסר ו... אני מדברת איתה המון, מתגעגעת אליה המון. אני רואה את התמונות שלה, אני רואה אותה מולי. היא עומדת אצלי בבית, יודעת שאני לא סובלת שמעשנים. אני רואה אותה נשענת עם המכנס הלבן, היא הייתה חולה הלבן. עם הסיגריה, הנה ממי, אני שנייה יוצאת, היא היחידה שאת יודעת שאי אפשר להגיד לה כלום, מה זאת אומרת? אי אפשר בלעדיה, אני לא יודעת איך עושים בלעדיה, לא יודעת. משהו שצריך ללמוד, לחיות בלי. בלי המציאות הזאת שהיא לא נמצאת, שהיא לא מלווה, שהיא לא... אז אני כן רוצה להרגיש ש... אני מבקשת שהיא כן תהיה איתנו, ושכן תלווה אותנו בכל תחושה ובכל צעד. רבי נחמן אמר, אמר לבת שלו, עכשיו אני נפטר מהעולם. אבל מה את, כאילו תרגישי בחסרוני? זה ממש כמו לפתוח דלת לחדר השני ולדבר איתי. לא מתקלה כלום בעצם, לא מתקלה. זה הכל אנרגיות שאתה יכול להמשיך לדבר, אתה יכול להמשיך להתייעץ, אתה יכול להרגיש את זה בתוכך. כאילו היא הרגישה שיש לה חיים קצת יותר מקוצרים והיא רצתה להספיק הכל. אז אני חושבת שדליה עכשיו שהיא מסתכלת עלינו מלמעלה יודעת שהיא הספיקה המון ועשתה המון. באמת היא הספיקה, היא הייתה באמת אישה מאוד מאוד שמחה והיא עשתה המון. אם אנחנו מסתכלים על ממוצע אנשים בישראל, היא עשתה מה שאולי 20-30 נשים ביחד יעברו במהלך החיים שלהם עד גיל 65.